כן. עם הזמן, הפנים צונחות. אפשר להרים אותם ללא ניתוח. הן משתנות באופן טבעי, אם זה בגלל כוח כבידה, נפחים, הורמונים, לא נגיד הזדקנות, סליחה על המילה. כל זה משפיע על המראה הכללי. הקמטים נעשים יותר עמוקים, הכל צונח ונראים יותר עייפים. אבל אפשר לרענן ולהחזיר את המצב לקדמותו, וזה בלי ניתוח. פשוט עם חומצה הילורונית בטכניקת הזרקה ושיטת הקנולה. מבצעים הרמה עדינה דרך נקודת גישה אחת באופן בטוח, מדויק, ללא כאב. מה זה מסדר? נזולביאל בעיקר, קווי מריונטה, עצמות לחיים וכמובן שיקי עיניים. התוצאה נראית. אז אם את מרגישה שהפנים שלך כבר, בואי נאמר, לא משקפים את מי שאת, תבואי לפגישת ייעוץ. אצלנו בקליניקה בקריית אונו, פגישת ייעוץ היא כרגע ללא עלות, עם רופא וללא התחייבות. תמיד טוב להקשיב.